נעמיקי, עכשיו אנחנו 5 דקות משחקות בפלסטלינה. את יודעת, ומה את רוצה לשחק בפלסטלינה? בואי. אני רואה שממש, את ממש רוצה לשחק בתוך הבית בובות, עם המשחקים של הבית בובות. את מאוד רוצה? אז תקשיבי, בואי תסתכלי עליי רגע. בואי נעשה הסכם, אוקיי? נעשה הסכם. אנחנו משחקות קצת בזה, ואחר כך, ואז את רוצה אולי קצף? כן. רוצה שאני אביא קצף? כן. בסדר. אני את מביאה? בואי נראה. תביאי קצף. זה סגור איתה. זה סגור? כן. תנסי לפתוח. חזק. היא אלופה. תביאי את הקצף. תבחרי לך. די, מה זה? אחר כך אנחנו נשחק גם בזה. קודם תביאי את הקצף. בסדר? תבחרי. תביאי 2. את יכולה להביא 2 קצף. אני בא לי צהוב. בא לך צהוב, מעולה. זהו. יאללה. והבאת אחד גם לי? כן. איזה צבע הבאת בשבילי? צהוב. צהוב ולך? ירוק. ירוק. בואי, מעולה את. למה זה פותח? אנחנו עוד מעט נסגור את זה. קשה, כי הארון הוא קצת קשה איתו. יאללה, אני אעשי. אני... רגע, בואי. השמצת עליי, אוי, רגע. זה לא נורא.